גם זונות קצובים, גם אם אתה חולה בבית חולים שוכב שנה. לא יחסר אוכל בבית שלך. הילדים לא ימותו ואשתך לא תמות. המזונות קצובים, תחדירו את זה לראש. אז לכן אין להשתדל יותר מדי. מספיק אתה מקולל כבר כמה שעות, בשביל מה אתה מוסיף עוד? הרי לא תוסיף מאומה, רק מאמץ בדאגה. יש גם קצבה של דיבור. לכל אדם ואדם קוצבים משמיים את מספר המילים שידבר בעודו בחיים. אין אדם עוזב את העולם הזה בטרם ידבר את מספר המילים שקצבו לו. נגיד שקצבו לבן אדם שחיה 80 שנה, וקצבו לו מילים בשביל שיספיק ל-80 שנה. אבל הוא היה מדבר הרבה, אז אם נגמרו המילים הוא ימות לפני 80, כי הוא גמר את המילים שקצבו לו. נמצא שאם אדם ממעט בדיבור, מאריכים לו ימיו ושנותיו עד שימלא קצבת הדיבור שניתנה לו. אז זאת אומרת, אדם צריך להתבונן. כל הדיבורים הם רעים חוץ מדברי תורה. דברי תורה זה לא מהחשבון. כמו שאמרנו במצוות, זה לא מהחשבון של העמל והטרחה, ככה גם דברי תורה. כמה שדבר דברי תורה, אדרבה, מאריכים ימיו. כי בי ירבו ימיך ויוסיפו לך שנות חיים. אבל דיבורים של הבל, דברים בטלים, כל מיני קשקושים, כל אלה מקצרים ימיו של אדם. אז מהיום תתחילו למעט, צמצמו, שתחיו יותר. גם קוצבים לכל אדם כמה חן יהיה לו בעיני הבריות. וגם אם יתאמץ ללא לאות למצוא חן בעיני אדם, דבר זה לא יעלה בידו, כיוון שחן וכבוד ייתן אדוני. הכל ביד השם. כשאדם מסרב למלא בקשת חברו, פנית לחבר, ביקשת משהו והוא לא נתן, סרב, סימן שהטובה מבוקשת לא נקצבה לך משמיים או לא ממנו. אז אל תנקום בו ואל תגיד אני אראה לך, יש גלגל בעולם, אתה תראה. לא, אם היה קצוב, הוא היה נותן לך מיד. אם לא קצוב, הוא לא נותן. כל הגזרות נקבעות על פי מעשינו. אם הם טובים, נקבל בהתאם. אם לא, נקבל בהתאם. הכל תלוי בנו. אל תבואו בתלונות לשום גורם, רק על עצמכם. תסתכלו במראה ותאשימו את ההוא שנמצא שם. אני מרוויח שאני דבוק בשם. אפילו אם אני לא מקבל את מה שאני רוצה, אבל עצם זה שאני דבוק בשם. קרבת אלוהים לי טוב, אמר דוד המלך, מכל מה שיש לי, אני מלך. אבל מה הכי טוב? שאני קרוב לשם. קרוב השם לכל קוראיו, לכל אשר יקראוהו באמת. הוא רוצה שנקרא לו, נדבר אליו, נהיה קרובים. לכן תקנו לנו 3 תפילות ו100 ברכות. ועוד להיות קרובים, כל הזמן ברוך אתה השם, ברוך אתה השם, ברוך אתה השם. להיות קרובים, כי אוי ואבוי, אם לא נהיה קרובים, יצר הרע יחטוף אותנו לתאוות, לגשמיות, להבלים, וידיח אותנו מהעולם הבא. אז לכן, תפילות, כמובן שהן יכולות להועיל, בלי תפילה אתה לא קרוב לשם, אז אתה לא ראוי לקבל. אלא אם כן נגזר מראש, תתקבל ביותך רשע, וזה שכרך בעולמך, ועל זה אתה תנוקה מכל שכר לעולם הבא. אבל אם אתה מגדר הצדיקים, הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נפנה אליו. התפילה נצרכת בשביל קרבת אלוקים, ולזכור שכל מה שיש לנו זה רק ממנו. לכן אתה חונן לאדם דעת, אתה רופא כל בשר, אתה פרנסה, אתה ברכה, אתה, ברוך אתה, ברוך אתה, ברוך אתה. אנחנו משננים כל הזמן שהכל ממנו, שום דבר לא מגיע בידינו, מכוחנו וכולנו.